אתם תחזרו מהטיול הגדול בחול, תלמדו מחשבים, תפתחו אפליקציה, תעבדו בגראז', תעלו למשרד, תעשו אקזיט או כמעט אקזיט, תהיה לכם קריירה נהדרת. אתם תחיו את החלומות שלכם. ובסוף, גם בהייטק, תפרשו לפנסיה. וכדי שתוכלו להמשיך להגשים את החלומות שלכם, אתם חייבים שתהיה לכם פנסיה. במהלך שנות העבודה, אתם והמעסיק שלכם מפרישים מדי חודש סכום מסוים לחיסכון פנסיוני, כדי שתהיה לכם הכנסה בתקופות בהן לא תוכלו עוד לעבוד. אבל פנסיה היא לא תוכנית חיסכון רגילה. לכן, מלבד החיסכון לגיל הפרישה, קרן הפנסיה המקיפה כוללת גם כיסוי נחות וכיסוי שערים. המדינה מעודדת אתכם להפריש לקרן הפנסיה. לכן, ככל שתתחילו מוקדם יותר לחסוך, תצברו יותר כסף ממנו תהנו בפרישה. בגלל שמדובר על חיסכון לטווח ארוך מאוד, כאשר אתם בוחרים קרן פנסיה, חשוב שתבדקו את מגוון המסלולים הקיימים ותבחרו את המסלול שהכי מתאים לכם. ויש גם את עניין התשואה. חשוב לבדוק את התשואה לטווח ארוך. בחיסכון פנסיוני, ההבדלים הקטנים עושים את החיסכון לגדול. לפרטים ותנאים אטרקטיביים, פנו אלינו בהייטק זון.